לארגון קרבנו, ברוך השם, חילקנו איזה 1,200 ציציות. אתם לא מבינים איזה צמא יש בצבא. תביאו ציציות. מתקשרים לבן שלי, אומר לו, תעשה טובה, אל תביא לנו בפלים, אל תביא לנו, תביא לי ציצית! הוצאנו עכשיו, אתמול ישבתי, כתבתי 17 פרקי תהילים נבחרים. 17 פרקי תהילים נבחרים למלחמה. רבותיי, כל פרק פצצה. הוצאנו את זה, אתה יודע, אתה נותן לו את כל התהילים, סובך, סורבה, הוא לא יקרא. 17 פרקי תהילים, תראו איזה יופי. 26,000 כאלה הוצאנו לחלק לחיילים. זה נעלם בשנייה. וופ, זה נשאב. נעלם, רגע. תראו, זה רגעים שכולם שב דבוקים בשם, מרגישים את יד השם. לצערנו, ככה אנחנו, מה לעשות? אבל לפחות נצל את הרגעים הללו, נרים את העם שיכירו את אבא שלהם. רק זה יציל אותנו, אחים יקרים. רק זה. כל אשר יקרא בשמי מלאת. רק תזכיר את השם שלי, אני איתך. איזה דברים, רבותיי, שאי אפשר לתאר בכלל. אי אפשר לתאר ולשאר, רבותיי, את גודל הניסים.